אוסקר גלוך ממשיך לפרוח וכובש שער ניצחון בניצחון של זלצבורג 1-0 על וולסברגר, במשחק שהוא אחד הטובים של גלוך במדי זלצבורג מהרגע שהוא הגיע לשם, מעבר רק לשער. אני מדבר על כך שכל המשחק של זלצבורג במהלך המשחק הזה פשוט שוחק עליו. עכשיו, גלוך ידוע שהוא אוהב מאוד ללכת לכיוון הצד השמאלי, אבל אם אנחנו מסתכלים כמה המשחק של זלצבורג גם הלך לכיוון הצד השמאלי, זה פשוט באמת מדהים לראות. בהסתכלות על מפת החום של הקבוצה בסוף המשחק, אפשר לראות שגלוך שיחק הכי קדמי בכל הקבוצה, ואנחנו מדברים כאן גם על שני החלוצים, ננה מספר 45 ורטקוב מספר 21. ששימו לב שרטקוב שיחק במרכז וננה שיחק יחד עם גלוך בצד השמאלי. תראו איך כל הקבוצה של זלצבורג הייתה מרוכזת באזור הזה, כי הכל התחיל ונגמר ביכולת של אוסקר לנהל את המשחק, וזה היה באמת אחד המשחקים היותר מרשימים שלו, גם כשדברים שהוא עשה לא בהכרח תמיד הלכו. ואוסקר גלוך ב-90 דקות בעט פעם אחת לשער, כמובן הכדור שבסופו של דבר נגמר ברשת, מסר 38 מסירות מתוך 44 וסיים עם expected assist, זאת אומרת אסיסטים צפויים של 0.38, שאמרתי, האסיסטים הצפויים זה משהו שהוא מאוד חשוב לשחקן בעמדה שלו לייצר, זה לאו דווקא משנה כמה אסיסטים הוא יצר בהתחשב ב-expected assist, אבל השערים הצפויים שלו, 0.05, זה מה שנותן לאיכות של הסיומת שלו לבוא לידי ביטוי ביחס לשחקנים אחרים. היה לו גם עוד מצב שלא נחשב כאן בסטטיסטיקה, תכף אני אראה לכם גם בדיוק למה כשאנחנו נראה את הוידאו עצמו. ואת כל זה הוא עשה ב-63 נגיעות, נגע 10 פעמים בתוך השליש האחרון, 3 פעמים בתוך הרחבה של היריבה. בואו נראה את זה בווידאו. זה אחד הדברים כמו במשחקים קודמים שאתם תשימו לב בצורה עקבית, זה העובדה שגלוך הרבה פעמים ממש נראה כאילו משחק בתור שחקן כנף שמאל. הוא באופן טבעי הולך המון לכיוון האזור הזה, וזה האזור שמרגיש לו הכי טבעי שיש, וזה משהו שאנחנו רואים לאורך כל הקריירה הקצרה שלו עד עכשיו, אבל זה דפוס שכנראה יחזור עוד ועוד. משם הוא בדרך כלל אוהב להיכנס לאמצע ולעשות תנועה שהכדור או העיניים של השחקנים וההגנה בדרך כלל לכיוון הצד השני. עכשיו בתחילת המשחק הוא הגיע יותר אחורה בשביל לקבל את הכדורים, אבל זה ממש הדקות הראשונות שעוד הקבוצות נמצאות במה שנקרא גישושים. דקה תשיעית הוא מקבל את הכדור באזור שבו הוא מצליח לברוח לקישור, ורואה את רטקוב שעושה תנועת עומק טובה, הוא מכניס לו כדור מצוין בין ההגנה לשוער, טאץ' מעולה, אבל השופט הרים שם את הדגל למרות שלא היה צריך להרים את הדגל. במבט על ההילוך החוזר אפשר לראות שלא היה פה אופסייד, ולכן גם הדבר הזה לא נרשם לו בתור מסירת מפתח או בתור expected assist. וכאן קופצים בדקה 12, גלוך שעשה תנועה מהצד השמאלי למרכז, עושה כאן תנועה ומנצל את העובדה שהעיניים של ההגנה לא נמצאות עליו, הוא מקבל כדור מצוין כאן מננה, אבל לא מצליח להסתובב איתו כמו שצריך ברחבה ולהשתלט עליו טוב, וזה לחלוטין עליו. יופי של כדור של ננה שמוצא אותו בתוך הרחבה, אם הוא מסתובב כאן זה מצב מסוכן מאוד. מכאן קופצים לדקה 17, שאת הפריים הזה אני עצרתי רק בשביל שתראו כמה שחקנים של זלצבורג יש כאן באזור הצד השמאלי של המגרש לעומת שחקן אחד בצד הימיני. פעמים היחידות שכובד המשקל עבר ימינה זה ברגע שגלוך עבר לשחק בצד ימין, וכאן בדקה 25 גלוך מוצא את עצמו לבד בתוך הרחבה, וכדור רוחב שכמעט מגיע אליו יכל להסתיים כאן בשער, אבל יציאה טובה של השוער שסוגר את הכדור הזה. ומכאן אנחנו ממשיכים לכמה דקות שבהם וולסברגר הייתה הרבה יותר טובה על המגרש והגיע לא מעט מצבים, ומה שגלוך ניסה לעשות זה להגיע קצת יותר אחורה בשביל להעביר את הכדור ולהעביר את כובד המשקל יותר קדימה, לעזור גם בהנעת הכדור ולא להתפשר רק על כדורים ארוכים, שהרבה פעמים זלצבורג נופלת בזה, במיוחד בליגה שאמור להיות ליתרון איכותי בקישור. זה הרגיש ממש שמה שהוא מנסה לעשות זה לשרוף כמה שיותר שטח בשביל לגרום להגנה של וולסברגר ללכת כמה שיותר אחורה, לגרום לקו הגנה של זלצבורג לעלות יותר קדימה ובעצם לייצר יותר לחץ על וולסברגר. בדקה 37 הוא הצליח לעשות את זה וגם קיבל את הכדור בצד השמאלי כמה שניות לאחר מכן. כאן הוא מקבל את הכדור באחד על אחד, יש שני שחקנים בתוך הרחבה, הולך לכיוון הרגל הימינית שלו, אבל עושה הטעיה שזורקת את המגן, משאירה אותו מאחור, ועם רגל שמאל נותן צ'יפ שיש שני שחקנים של זלצבורג ברחבה. צ'יפ מצוין ברגל שמאל שמוצא את דדיץ' שנוגח למשקוף מהזדמנות מעולה עבורו. יכול להיות שהיה כאן גם נבדל, יכול להיות שפוסדים את זה בדיעבד בבר, אבל הכל תיאורטי, בסוף הכדור הלך החוצה. בדקה 41 הוא מקבל את הכדור שוב בצד שמאל ומנסה למצוא בכדור עומק את רטקוב, אבל הכדור הזה חזק מדי ולא מגיע ליד, אבל הוא עדיין המשיך לנסות כל המשחק לשחק כמה שאפשר עומק, וזה משהו שאנחנו גם יכולים לראות בתור דפוס אצלו, לא רק ללכת שמאלה, הוא כל הזמן מחפש איך הוא מקדם את המשחק. לראה אנחנו גם יכולים לראות את כמות הפעמים שהוא מנסה לשחק את הדאבל פאסים הקטנים האלה בשביל לבטל עוד איזה שחקן בקישור ולבטל עוד פוזיציה של שחקן בהגנה, והיכולת שלו לעשות את זה על שטח קטן וצפוף היא באמת מבריקה בעיניי. בדקה 45 הוא מתחיל התקפה בצד שמאל, משחק את הדאבל פאס, מעביר את הכדור לצד ימין, ואחרי הגבהה לרחבה הוא מקבל את הכדור במצב שמאוד דומה לשער שלו במשחק הליגה הקודם. גם כאן הוא פותח את הזווית לכיוון הרחוק, נותן בעיטה חדה שאין לה הרבה זווית, אבל היא כל כך חדה, כל כך מדויקת, אין לשוער יותר מדי סיכוי לקחת הכדור הזה. מסמן עבור החטופים, הלב שלנו חצי כאן, חצי בעזה. מועץ את הכדור ברשת ממצב של סך הכל 5% הבקעה, אבל מעלה את זה ל-46% ברגע שהכדור הזה פוגע במיקום שבו הוא פוגע במסגרת. הוריד את זלצבורג להפסקה ביתרון 1-0, ובמחצית השנייה ראינו אותו מתפקד המון בתור שחקן ציר, שדרכו מתחילות התקפות המעבר של זלצבורג, והיו להם הרבה כאלו. ואני לא יודעת כמה זה אומר דברים טובים על זלצבורג. שימו לב כאן איך הוא מתחיל את ההתקפה עם נגיעה אחת ברגל שמאל פשוטה שנותנת את ההזדמנות להוציא התקפת מעבר מהירה.
אני אישית חושב שבאופן כללי, למרות שהיו לו כמה מצבים שבהם הוא גם איבד כדורים, באופן טבעי, אתם יודעים, אף שחקן לא מושלם ואי אפשר לשחק משחק כדורגל בלי לאבד כדורים, בטח לא בפוזיציה שלו, הוא כן שיחק עומק, ואני חושב שהוא עשה עבודה טובה מאוד בכל מה שקשור לניהול המשחק, ולא סתם גם כל הכדורים הלכו דרכו ועברו דרכו במהלך המחצית הזאת. חבל שזה לא נגמר גם בעוד איזה בישול או שער שזלצבורג הצליחה לכבוש, אבל עדיין, עצם זה שהוא הגיע לקבל את הכדור, הוא רצה להיות בעל הבית, הוא רצה לקחת את הכדורים אליו, הוא רצה לקחת את האחריות אליו, ככה 58 הוא מסתובב כאן ונותן צ'יפ מצוין לננה שנעצר על ידי השוער, אבל כאן הייתה עמד דגל נבדל שהיה מוצדק לחלוטין, אפשר לראות את זה מקילומטר, אבל זה נראה שהוא ממש הצליח להשתלט על תפקיד העושה משחק אצל זלצבורג, שהרבה פעמים ברגע שאין לה את השחקן הזה שמקבל את הכדור נוטל לשחק על הרבה מאוד כדורים ארוכים, ראינו זה כבר משחקים בעבר. לא סתם כל המשחק של זלצבורג התמקד באגף השמאלי אצלו ואצל ננה. עכשיו אפשר לראות שכשהוא העביר את הכדור לצד הימיני, אתם כמו שאתם יכולים לראות כאן בדקה 63, הוא גם זה שעבר לשחק בצד הימיני להתקפה מסוימת. זה ממש ניהול משחק, שימו לב, מעביר את כל הזמן המשקל מצד אחד לצד שני, משחק כאן דאבל פס פשוט שמבטל שלושה שחקנים תוך שתי נגיעות, פשוט נהדר, כיף לראות את זה. בחצית השנייה היו לו הרבה מאוד נגיעות, אני לא סתם אראה לכם את כולן כאן, כן, אבל אני אראה לכם את המרכזיות, כמו כאן לדוגמה בדקה 72, שימו לב, הוא מקבל את הכדור, בנגיעה משתלט, נותן פס עם רגל שמאל, מהירות מהרגע שהוא קיבל את הכדור לרגע שבו הוא משחרר את עצמו מלחץ ומוציא את ההתקפה, זה משהו באמת שכיף לראות אותו, ולא סתם העליתי סרטון על כמות הקבוצות שמתחילות לעקוב אחריו לאחרונה, אני אשים את זה בסיום הסרטון כאן על המסך כדי שתוכלו לראות אם אתם רוצים. בדקה 75 גם כאן משתחרר מלחץ אחרי דאבל פס, מאבד את השחקן שלו, וכאן הוא אומר לננה, בוא אליי, בוא, שימו לב איך הוא מסמן לו עם היד, בוא אליי. נותן את הכדור למסירה וגם עושה תנועה בשביל לקבל את זה חזרה, אבל במקרה הזה הוא לא חשב כמוהו ולא הבין אותו בדיוק. ב-10 דקות האחרונות אני חושב שהדבר הכי חשוב שהוא עשה זה קודם כל לא לאבד כדורים סתמיים, לא שיחק בחוסר אחריות, עדיין חשב ושיחק עומק, גרום להגנה אם אין הזדמנות להצטופף אחורה ואז להחזיר את הכדור בשביל לא לאבד אותו ולעשות שטויות ולאבד כדורים שההגנה לא מוכנה. היה לו הרבה מאוד שטח, הוא הוציא הרבה מאוד התקפות מעבר, אני חושב שאם זלצבורג הייתה יותר מרוכזת במשחק הזה, גם הייתה כובשת יותר משער אחד. השערים הצפויים שלהם במהלך המשחק היו 2.1, זאת אומרת שהם היו צריכים לכבוש כאן יותר, אבל בעיניי הנוכחות שלו לפני הכל הייתה סופר מורגשת, וזה אחד הדברים שאנחנו הכי אוהבים לראות ממנו. עדיף שיעשה ויתאה מאשר שלא יעשה בכלל. בדקה ה-90 הוא שוב זורק כאן שחקן בחלק ההגנתי ומקפיץ עם רגל ימין, אבל הכדור הזה לא מגיע לשום מקום והוא מוחלף בדקה ה-93. על המסך מופיע הסרטון של גלוך שדיברתי עליו לפני כן. תודה רבה שצפיתם חברים, עד כאן הסרטון הזה, עם ישראל חי ויאללה ביי.